שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף של שווים הצצה. הפינה בה אנחנו ממליצים לכם על ערוצי היוטיוב שהכי שווה לתת להם סאב. תוכן מקורי, איכותי ומהנה במיוחד מהארץ ומחול. מוכנים? יצאנו לדרך. הבחור האוסטרלי המצחיק הזה זוכה בשנה האחרונה להצלחה גדולה, והערוץ שלו צובר נרשמים בקצב מסחרר, והכל בזכות הסרטונים המאוד מושקעים שלו. גיבורי על, מלחמת הכוכבים, מדע בדיוני וסרטי אקשן. מיסטר סנדי מוביז לא מפסיק להעלות סרטונים חדשים שעוסקים בכל מה שמעניין גיקים כמונו. יש לו יכולת מדהימה לשים לב לפרטים הכי קטנים בטריילרים הכי חדשים, והוא ממש טוב באיתור איסטר אגז, סודות ושלל פרטים שמעולם לא ידעתם. במקביל הוא מנהל ביחד עם חברו הטוב ניק מייסון את הפודקאסט המעולה The Weekly Planet, שאנחנו אף פעם לא מחמיצים פרק שלו. למיסטר סנדי מוביז יש כרגע קצת מתחת לחצי מיליון משתמשים רשומים, ואנחנו מזמינים אתכם להצטרף לערוץ שלו ולהתמכר כמונו. ונעבור מבחור שמדבר על סופר גיבורים לבחור שהוא בעצמו סופר גיבור, קפטן דיסאלוז'ן. האם נתקלתם מפעם באינטרנט בסרטון שאתם פשוט לא יכולים להסביר? אולי אבם שמרחב בשמיים, רוח רפאים שנקלטה במצלמה, או טריק שנראה כל כך בלתי אפשרי שאתם פשוט לא יודעים איך הוא נעשה? אז קפטן דיסאלוז'ן יודע. בכל סרטון שלו הוא לוקח קטע מהאינטרנט שכביכול אין לו הסבר מדעי, ומסביר בצורה מאוד מדויקת כיצד יצרו אותו. לפעמים הוא גם מייצר בעצמו סרטון זהה. ואת כל זה הוא עושה עם הרבה הומור, המון דמיון ושלל אפקטים מיוחדים, שנראים מתוחכמים מדי בשביל ערוץ יוטיוב לא מוכר במיוחד. לערוץ של קפטן דיסאלוז'ן יש בסך הכל 90 אלף משתמשים רשומים, אבל אנחנו מרגישים שמגיע לו הרבה יותר. ונסיים עם הערוץ של איגל, מאיגל מאטויז, שלאחרונה התחיל לעלות סרטונים בקצב מסחרר, וזה עושה אותנו מאוד מאושרים. איגל עושה סקירות על שלל צעצועים, דמויות ואקשן פיגרס, שגיקים כמונו לא יכולים לעמוד בהם. מספיק לנו להסתכל על אוסף הענקי והמרשים של איגל, כדי להתחיל לפתח קנאה ענקית. וכל יום הוא מעלה סרטון שבו הוא מוסיף עוד ועוד דמויות לאוסף שלו. בנוסף תוכלו לראות בערוץ שלו את אוסף האבטון, זה הולך וגדל שלו, פתיחת קופסאות גיגיות כמו לוט קריק או מיי גיק בוקס, סיקורי פופים, קלפי סופרגול ועוד ועוד. ליגל יש היום קצת מעל 1,000 משתמשים רשומים, אבל אם הוא ימשיך לעלות סרטונים מעניינים ומשעשיים בקצב שהוא מעלה, אנחנו בטוחים שהערוץ שלו רק ילך ויגדל. אז אתם מוזמנים לפרגן ליגל ולערוצים האחרים בסאב, כי הם שווים את זה. יש לכם ערוץ שאתם חושבים ששווה הצצה? אולי ערוץ שאתם רוצים להמליץ לנו עליו מהארץ או מחול? אתם מוזמנים לכתוב לנו אותו בתגובה לסרטון למטה. ואולי הערוץ ייכנס לאחד הפרקים הבאים שלנו. מקווים מאוד שנהנתם. נתראה בפרק הבא.